כן. כן, מה? אתה לקי? מסודר. זה המראה הנקי. זיהית אותי? לקח לי דקה. וואי, מה זה בכיתי? בכיתי, הסתכלתי על עצמי במראה ובכיתי, איך פתאום כל זה... נכון, בעולם בחורות, יש להם קטע הזה. מה, על שיער? על שיער. אתה הולך עם בוכה? איך הייתי תספור על בוכה? לא, כל תספורת, אם מקצצים לי אני בוכה, כן. עולם האישה הוא עולם פשוט קסום. פעם אחת נכנסתי לספר שאני לא אנקוב בשמו, שעוד לקח לי, וואו, אחר כך כל כך בכסף. פשוט, יודעת מה, הייתי צריכה לתבוע אותו על עוגמת נפש. הלכתי לעבודה ברגל, עבדתי בנמל, הלכתי לעבודה ברגל מבן יהודה ובן יהודה, כל הדרך בוכה. מה עושה? תקשיב, באתי לו עם שיער עד התחת, כמו היום בערך, כאילו אולי טיפה פחות. ואמרת, אני גם סתומה, אני ישר והייתה כן, כאילו לא סתומה. קודם כל, עשה לי גוונים חומים כאלה, כאילו, פסים חומים כאלה בשיער. אוקיי. והוא דרג לי, אבל בקטע של... רייצ'ל? כזה אחד. מה, רציתי למות. כאילו, נראיתי כמו מורה שלי ספרות מכיתה ח'. לפחות אחד לעשות קוקו. כמו סמדר. אני נכנסתי לספר שלי ואמרתי לו, תעשה מה שאתה רוצה. נעשה לי שלך רייצ'ל, אמרתי, אתה תצטרך לראות את זה, כאילו, זה הצחיק אותי נורא.